מרן זה מרן הרב אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה. פרדיסיורוי, ערה נעים מאז ארגונו דיסטי פרסנטו סמיר פרסונה. וואו. אין הלוויה. כתוב זה אל דיכו האי, אלה סביביו, אין הפסמנטו ואל, זה נו להספיד אותו. נו יספיד. אין נו קריאה ונדי עבר סוברי נעד. ראית על הכבון טייס, ניסית את הקאצו, נו. אין הפסמנטו זה אלו סקיביו, זה נו, נו להשפיד אותו. נו דיגה נגון את זה. נגון הפרב לסורי. אז אותו תשאבה, זה אס לחכם. סיקוונטה אניות אנטס, אלו הדונות זאת חכמים המאז גרנדה לירושלים. סיקוונטה אניות אנטס. אבל למה סורים את הגיגה לפי, הראות, סיינטו דוס אניות, זה בדיוק. הורית על הסון טרס, כיף, ניסית עשר קאסו או לא? עכשיו זה להסיק, על הכל השישי. כשיש פרסונה נורמל, קומון, ואל הסקיביו זה נו, נו עשר הספט, ניסית עשר קאסו ואובליגציון לעשר קאסו. נו עשר הספט, נו עשר הספט. ואת בואי נו היבסת את יציר לו, אוקיי, גננסיה, היבסת פרסונה, נו עשר הספט, סופיציינת הקומות את עשר, ואי כסליג אופר. אתה לא סבא כפסוקון יהושע? כנוי זה נוי ספידו כראוי כפסוקון ארון הכהן? זה היה איבד את זה סטקוס הפוירטי. איתו זה סונה דיסטה זה נוי ספיד, לא היה פרולמה. הם נתמוד בפידיו כנו. אבל איתה פרולמה איזה כאן את חכם גרנדה. חכם גרנדה איזה פרולמה. נתית עשר קאסו או נא? איתו זה סנודה ביהודה, נוי איסו קאסו על פני יהושע. כאן את פני יהושע פרסיו, אל פידיו זה נוי עשר ספיד, לנודה וידה איסו. יגיד לכם, לא איזה ספד פרעיל, איזה ספד פרעון סופוס. עשי את כל הכוסף. להלכה ניסית עשר קאסו, נורמל ניסית עשר קאסו. כן, זה יכול, כן, נו, אבל אי עוד הכוסף. אי, דברי התעוררות. כן, דברי התעוררות. זה ספרטה לפרסונה. כאן אונה פרסונה כמו אל. אונה פרסונה זה... אירה... נועס סקסחירה כדיסיר, אירה לפרסונה כסטודיו תורה, מס אורס, כאקסיסטן אסמוד. פה זה דיסיר תפלח. המס אור הסטודיו תורה עם נסי מונדו, זה הוריתה את האפוקה, אלא המס בסוף. נוסרמת הפורעידה, כבר עושים את הדוס העניות, מושו העניות כסטודיו תורה, זה מן לה את כל זה נוסר להיות דר הליבך. מיצרו נהל, הוריתה, אין אולטימוס העניות, פה כנועי אוטרו, מיצרו נהל כמו לידר, זה תוס לוס פרסונטי. לוס חכמים, ירחיות לו זה רטיסה, תוסה וזה מונדו. אבל אלא היה כאן פוארסה, לא קריח. אבל נועי אוטרו. אונו דה טוס עשר קאסו, כזאת נסקוצה לא יראה, נאי אוטו דה עשר ניבן. זה פרה, פולומר, זה פרה, מה זאת אומרת עם הכינסיון כנס, כאן דו הרב שחת עניין הפולומר דה הלכה, הכנס הגונתו, האל. הרב שחת פרה לקאסה דה אל, פרה פגונתה הלכה. ואין שם דה הכן ניבן אבלמוס, כפרסונה אבלמוס וסופו. זאת אומרת, בזאת השם עניינה, אל האורה דה לדרשה, זה מניינה, זו נו, שיתיאל דיכו נו עשר הספט, זו נו עשר, זו קומפליר לשולחן ארוך, ניסית עשר קאסו כאל דיכו, וראש אמרתי שיר התעוררות. דברי התעוררות זה פועד לדיסיר. שיפי לספרטה לחנטה, דיסיר כוס השסי, סוגר ומסדה, זה נביא, זה שופטים, זה העיל, זו בדיסיר, פורכם פלורונו, זה פלגונטס, כניסית פלגונטר, פורקטן יא מוילר גבידה, וקאסינו, אלא אינפרמו. uno no cada uno vive 102 años no es muy común necesita saber por qué necesita explicar poquitos cosas a él que tiene especial pero no es pen solamente libre y todo